אבל אם איתי מתפקשש, איתי, תעשה מעלית עם הרגל. אמרת לי, לא נראה לי. תביא לנסות, תבוא. לא רואים אותך, לא רואים אותך. אל תעשו את ה... אחרי זה ננסה עם הפיצקי. ננסה עם הפיצקי הזה. תסתכל, איתי, אבל אל תעשה את זה המיוחד. מה? לא, אל תעשה את הסבתא סורגת המיוחדת, אל תעשו אותה, טוב? למה? כי אני רוצה לעשות אותה, כי זה הדבר השני שאני יכול לעשות. טוב? טוב. עידו? אני נוגד לו עשוי. אני אביא לי לעזור את זה. אבל לא יכול מלא זמן. תעשה עוד משהו. וואלה. זה בטח קפה. חלס. אל תעשה איזה, מעל איזה 50, זה מגיע ל-301 מאותו מקום. נעשה הצלפה. אתה לא תצליח. טוב. רגע. לא, אל תעשה. עדיין אני משאיר את זה ככה. זורם. אל תדבר, אלוהים. אל תעשה את הסבתא. עידו, אחרי זה אתה מה? מביא לי. אתה יודע, נמצא את הסבתא סורגת המיוחדת. תן לי עכשיו. נתי, ככה. בוא נראה, עכשיו אחרי זה עכשיו. לא, אבל אחרי ליום... תעשה מגדל עין. אחרי ליום תביא לי. אני אשים על אצבעות. רגע, קטע כזה. מגדל אייפל. מעלית כפולה, אתה יודע? זה. רגע. לעשות מעלית כפולה. תן לי, אני אכנס, אני אעשה מעלית כפולה. מעלית כפולה. מה אתה עושה? יוצא לפסטר. ליאם. אתה דפוק. ליאם, אחרי זה אתה עוצר ואתה מביא לי. רואים אותך. עכשיו תעביר לי. תעצור את זה. איזה הצלפה שם? תביא לי לנסות עוד משהו. איתי, את פוצעת על הצבא. וואלה. אבל תעשה איזה רק 2-3. אבל לא, תעשה דו. אבל הוא לא יהיה סלפה שלה. רגע, אני אשים על אצבעות ואז אני אנסה. זה הדבר השני שאני יכול גם לעשות. תמשיך. בטעות. די, דוב. די. אחרי זה תשים לי על האצבעות. אני לא חייב, לא.